ההתבטאויות שלו, זה משום שהוא רוצה להרגיש טוב והוא לא יודע איך להרגיש טוב. ובן אדם, מה שבעצם הוא צריך לעשות זה לנסות להתמקד בעיקר. והעיקר זה לנסות לגרום לעצמך להיות באחדות עם המציאות מבחינה רגשית, שבן אדם הצליח להביא את עצמו למצב שבו טוב לממציאות כפי מה שהיא בכל רגע ורגע. זה בשם האדם צריך לשים לדגש שלו. זאת אומרת, שברגע שאדם, בן אדם מרגיש שהולך לאיבוד, בן אדם מרגיש שאין לו מושג למה הוא חי, ואין לו מושג פה, ואין לו מושג שם וכו' וכו', בן אדם משהו צריך לעשות, להגיד, אוקיי, רגע אחד, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי. ואיך אני יכול להרגיש טוב? על ידי שאני ארצה את המציאות. אז אני אנסה לגרום לעצמי לרצות איך לעשות את זה שאלה אחרת, עוד פעם, אבל עיקר הדגש של אדם צריך להיות ולנסות לגרום לעצמו לרצות את המציאות בשלמות, להגיע למצב שבו האדם חווה שהוא באמת רוצה את המציאות כפי מה שהיא בכל רגע. ובואו בעצם נאמר מה אמרנו. אמרנו ככה, בן אדם הולך לאיבוד, בן אדם מרגיש שהוא איבד את דרכו, מה לעשות? תשובה, תנסה לחשוב מה יגרום לך להרגיש טוב ותעשה את זה. אין לך מושג מה יגרום לך להרגיש טוב? אוקיי, תתבונן. מה זה טוב? טוב זה כשאני רוצה את המציאות. מסקנה, מה יגרום לי להרגיש טוב? כשאני ארצה את המציאות. ולכן, מה המסקנה? מה לעשות כשאני מרגיש שהלכתי לאיבוד? פשוט לנסות להביא את עצמי למצב שבו אני ארצה את המציאות. עוד פעם, איך לעשות את זה? זו שאלה אחרת. אבל עיקר הדגש של האדם צריך להיות, זה איך אני גורם לעצמי להגיע למצב שבו אני באמת רוצה את המציאות כפי מה שהיא, שאני לא מפחד, שאני לא רוצה שיהיה יותר טוב, ושאני לא מפחד שיהיה פחות טוב. שזה נקרא אחדות מוחלטת עם המציאות. עכשיו השאלה נשאלת, טוב, איך עושים? איך עושים את הדבר הזה? איך אני יכול להביא את עצמי למצב שבו אני באמת ארצה את המציאות כפי מה שהיא? והתשובה לשאלה הזאת נמצאת, נענה עליה, תוך כדי שנענה על השאלה הבאה. יש פה עוד שאלה, כי יש בעולם שני מצבים. המצב, שני מצבים. יש שני מצבים של אובדן דרך. מצב ראשון, שבו בן אדם מרגיש שהוא הלך לאיבוד, אבל הוא עדיין מאמין שיכול להיות שהוא ירגיש טוב. בן אדם אומר, כן, אם רק יהיה לי את זה ואת זה, אני ארגיש טוב. אם רק יהיה לי את זה ואת זה, אני ארגיש טוב. שזה מה שאמרנו לפני רגע. בן אדם מרגיש שהוא הלך לאיבוד, אבל עדיין הוא מאמין שיש איזה טוב שהוא יכול להשיג אותו. ואז מה אמרנו? אם טוב, אם יש איזה דבר טוב שאתה חושב שאתה יכול להשיג אותו, אז תנסה להשיג אותו. זה בעצם המצב הראשון. אבל יש במציאות שלנו עוד מצב. יש במציאות שלנו מצב שבן אדם הולך לאיבוד, והוא מגיע לסוג של ירוש טוטלי. זאת אומרת שכל מה שיציעו לו לא טוב עבורו. בן אדם מגיע למצב שבו לא משנה מה שתציע לו לא טוב עבורו. זאת לא משנה, תציע לו ככה הוא לא רוצה, תציע לו ככה הוא לא רוצה. בן אדם מגיע לירוש מוחלט מהמציאות, שלא משנה מה שיציעו לו הוא לא רוצה אותו. וזה בעצם מצב שבו האדם מרגיש שמכל הצדדים השקר סובב אותו. השקר והרע סובבים אותו. מה זאת אומרת? כי ברגע שהבן אדם מרגיש שהוא הולך לאיבוד, בעצם תמיד יש לו שביב של תקווה, שהוא אומר, כן, אם אני אעשה ככה וככה, יהיה לי טוב, אם יהיה לי ככה וככה, יהיה לי טוב. אבל יש מצב שבו האדם אומר, לא משנה מה שיהיה לי, זה יהיה לי רע, אני לא רוצה שום דבר, שום דבר לא רוצה, שום דבר לא יעזור לי. לא שהוא לא מאמין שיכול להיות, כי נחדד, אם האדם מאמין שיכול להיות שיהיה לו טוב, אז הוא עדיין עוד לא התייאש לגמרי, כי הוא אומר, כן, יש איזה משהו שאם יהיה לי אותו, יהיה לי טוב. אבל יש מצב של ייאוש מוחלט. מה זה מצב של ייאוש מוחלט? שבן אדם אומר, לא משנה מה שיהיה, אני מרגיש רע, לא משנה. ואני לא רוצה שום דבר. זאת אומרת, כל מה שתציע לי אני לא רוצה. זאת אומרת, גם אילו הייתי כל יכול, והייתי יכול לשנות את המציאות, גם כן לא הייתי רוצה שום דבר. לא רוצה שום דבר, אתה לא יכול להציע לי שום דבר. דיינו, האדם מגיע למצב שלכל מקום שהוא מסתובב, הוא בעצם חווה סביבו חושך ושקר ורע. תכף נסביר למה סוג של שקר, למה סוג של שקר, כי אדם חווה סוג של התנגדות. כל דבר אני לא רוצה אותו, כל דבר אני לא רוצה אותו, כל דבר אני לא רוצה אותו. והשאלה הנשאלת היא, מה עושים במקרה קיצון? כי כבר הסברנו שרוצים לבדוק אם פתרון מסוים הוא נכון או לא, פשוט בודקים אותו במקרה קיצון. כי חשיבה לדוגמי, חשיבה חיובית לדוגמה לא תעבוד כאן, או להסתכל בחצי הכוס המלאה לא תעבוד כאן, או ללחוץ את הרגל לא יעבוד כאן. כל הטריקים הכי חזקים בעולם של חשיבה חיובית, להסתכל בחצי הכוס המלאה, אמונה בעצמך, כל הדברים האלה, דמיון מודרך לא יעבדו כאן. כי יש מצב קיצון שבו אדם לא רוצה שום דבר. אומר, כל מה שתציע לי, כל מה שאפשרי לא מעניין אותי. ולא כל מה שתציע לי, אלא כל מה שיכול להיות מוצע לי לא מעניין אותי. בן אדם אומר, אני לא רוצה שום דבר שקיים במציאות, שום דבר. גם אם אני הייתי בכבודי ובעצמי מנהל את המציאות, לא רוצה שום, לא, מעדיף להתפטר, מעדיף לעזוב, לא רוצה שום דבר במציאות.
ובמקרה כזה לא יעזור להגיד לבן אדם תחשוב בחשיבה חיובית או תאמין בעצמך או תהיה אופטימי, כי אופטימי למה? אני לא רוצה שום דבר. תחשוב, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אבל אין חצי כוס מלאה, כל הכוס ריקה. תחיה את הרגע, אבל אני לא רוצה לחיות את הרגע. תשכח את העבר, אבל אני לא מוטרד מהעבר, אני מוטרד מההווה. אל תחשוב על העתיד, אבל לא מטריד אותי העתיד, מטריד אותי ההווה. יש מצב שבו האדם הוא נמצא בייאוש, בייאוש טוטלי. ובעצם שאנחנו רוצים לבדוק אם שיטה מסוימת היא נכונה או לא, אנחנו צריכים לבדוק אותה על המקרה קיצון. ובעצם השאלה היא, זה מה עושים במקרה קיצון כזה שבו אדם לא רוצה שום דבר המציאות, שום דבר המציאות הוא לא רוצה. והתשובה שבעצם ניתן לשאלה הזאת, היא בעצם התשובה לאיך בן אדם יכול לגרום לעצמו לרצות את המציאות כפי מה שהיא. כי אם אנחנו נעמיק את העניין, אנחנו נגלה שגם בן אדם שומר, אני לא רוצה שום דבר במציאות, המהות של העניין היא, תמיד יש משהו שהוא כן רוצה. הדבר שאותו אתה כן רוצה, או שלא היית מסרב אליו, זה לרצות את המציאות. נכון שאתה אומר שאתה לא רוצה שום דבר, אוקיי? דהיינו, אתה רוצה לרצות את המציאות. אתה אומר, אני מרגיש שרע טוטלי, כי אני לא רוצה את המציאות. מסקנה, מה אתה באמת רוצה? לרצות את המציאות. זאת אומרת, שלא יצויר שהיית רוצה את המציאות, שאלה איך, נכון, אבל לא יצויר שהיית רוצה את המציאות, לא הייתה בייאוש טוטלי. זאת אומרת שהבעיה שלך היא לא עם המציאות, הבעיה שלך היא עם זה שאתה לא רוצה את המציאות. ובעצם, אם אתה תרצה את המציאות, אתה תרגיש טוב באמת. זאת אומרת שהפתרון הוא בעצם בלרצות את המציאות. עכשיו הבן אדם שואל, טוב, מה אני יכול לעשות? איך אני עכשיו יכול לרצות את המציאות? זאת אומרת, בוא נחדד את העניין. תמיד כשבן אדם הולך לאיבוד, תמיד יש איזה שביב של תקווה. השביב של התקווה הוא זה שתדע לך שאם תצליח להביא את עצמך למצב שבו תרצה את המציאות, יהיה לך טוב. זה השביב של התקווה. בן אדם צריך להביא את עצמו למצב שבו ירצה את המציאות. עכשיו השאלה נשאלת, טוב, מה אני יכול לעשות כדי לרצות את המציאות? ומילת המפתח היא המילה אמת. אמת. למה אמת? ומה זאת אומרת מילת המפתח היא אמת? הרעיון הוא שברגע שבן אדם מגיע למצב של ייאוש מוחלט, אובדן דרך מוחלט, שום דבר הוא לא רוצה אותו, שום דבר לא משמח אותו, מצב קטסטרופלי מה שנקרא, מצב של אובדן דרך, איבוד שליטה וכו', זה המצב שבו הדבר היחיד שיכול לעזור לבן אדם זה לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? מאוד פשוט, יותר פשוט מה שנדמה. בן אדם צריך לקחת את הקשיים שלו ולבדוק האם הם אמיתיים או לא. מה זאת אומרת? כל בן אדם, ובעצם בזה גם כן נסביר איך בעצם לצאת מכל סוגי האובדן דרך שיש בעולם ומכל סוגי הלבטים וקלפתיות והספקות והפחדים והדמיונות והבעות והשאלות. כל הדברים כולם נפתרים עם המילה האמת. מה זאת אומרת? ברגע שיש לבן אדם בעיה רגשית, בן אדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו מה השורש של הבעיה הרגשית הזאת. מה השורש? זאת אומרת, בן אדם הרי לא נולד עם בעיה רגשית. בן אדם גדל, יכול להיות שהוא נולד עם בעיה רגשית, אבל היא עוד הייתה מפותחת שהוא היה קטן. הרעיון הוא שבן אדם, שהבעיה הרגשית כל הזמן גדלה. ובן אדם צריך לשאול את עצמו על מה בעצם, על איזה הנחות יסוד מבוססת הבעיה הרגשית שלי. זאת אומרת, זה שאני לא רוצה את המציאות, ממה זה בעצם נובע? מה הסיבה? למה אני לא רוצה את המציאות? ואם בן אדם מתבונן בדבר הזה, בן אדם בעצם צריך לנסות לגלות מהם אותם כוחות מנוגדים שבגללם אני לא רוצה את המציאות. מהם אותם כוחות מנוגדים שהם אלה שיוצרים את הספק, שהם אלה שיוצרים את אובדן השליטה. בן אדם צריך לבדוק, אוקיי, מה הנחות היסוד שאלמלא הן לא הייתי מרגיש רב. לדוגמה, בן אדם, דוגמה נגיד, רוצה למצוא עבודה, אבל הוא לא מוצא עבודה. יש לו דיכאון, אני לא מוצא עבודה, לא מוצא עבודה, לא מוצא עבודה. אוקיי, ואז בן אדם אומר לעצמו, בוא נבדוק רגע אחד, מה הנחות היסוד שגורמות לי להרגיש רע? ושבן אדם בודק את הדבר הזה, אז מה הנחות היסוד? אני מניח שאני צריך למצוא עבודה, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה עכשיו, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה במשכורת כזאת וכזאת, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה כזאת וכזאת, ואין לי מושג איך למצוא את העבודה הזאת, ואני מניח שאני לא יכול למצוא את העבודה הזאת, ואז נוצר רע. האדם צריך לשאול את עצמו, האם הנחות היסוד שלי נכונות? לדוגמה, בן אדם חולה, בן אדם מנסה להיות בריא ולא מצליח. בן אדם מרגיש רע, אבל למה הוא מרגיש רע? לא בגלל שהוא חולה. בגלל שיש לו שתי הנחות יסוד מנוגדות. הנחת יסוד אחת שלו אומרת שהוא צריך עכשיו להיות בריא, או שזה מה שגורם לו לרצות להיות בריא. כי אם הבן אדם אומר לעצמו, אני עכשיו צריך להיות חולה, מסיבה כלשהי, למה אני צריך להיות חולה? לא יודע, אבל בן אדם, תמציא למה אתה צריך להיות חולה. אז במילה בן אדם לא היה רוצה להיות בריא, ואז במילה לא היה מפריע לו שהוא חולה. זאת אומרת שהאדם מניח שהוא צריך להיות בריא כרגע, האדם מניח שהוא לא יכול להיות בריא כרגע, ואז האדם יש לו עכשיו התנגדות, אני רוצה להיות בריא, אני לא בריא, יש פה התנגדות.
וכן הלאה וכן הלאה. בן אדם לא מוצא זוגיות, בן אדם לא מוצא, לא מצליח לחנך את הילדים שלו, בן אדם לא מצליח להסתדר עם, עם בן זוג, בן אדם לא מצליח להסתדר, כל בעיה ובעיה. הבעיה נוצרת לא בגלל המציאות, בגלל הנחות...